אז מה קורה אנשים? כאן בערוץ של פלשטק, והיום בסרטון אנחנו הולכים לשחק משחק, הוא לא כזה אימא, אבל הוא עם אנשים. המשחק הזה אפשר לדבר בו עם אנשים, משחק די טוב. אתם יודעים איך אני אקרא לי? אל תשכחו לעשות לייק ולהפעיל את הפעמון. אני אקרא לי DW. אני אקרא לי כמו נדה כאילו. בואו נתחיל. מה? לא נותן? מה הם רוצים? פופליי, אוקיי. איך? אני אהיה נראה ככה, סינים הם יפים. שיער חום, שיער סיני, אני אשים שחור. עכשיו אני אקרא לי DW, אני אקרא לי DW. מה הם רוצים? רגע, איזה מדינה אני? אוקיי. פה את המזרח התיכון. הנה, וואו. מה נותן? איך יוצאים מזה? איך יוצאים מזה? איך אני יוצא? אני לא יכול לצאת. מה אני עושה? אני אקרא לי סתם לא נותן. אני נכנס מחדש. תכתבו בתגובות קקי של גמל. לא, תכתבו בתגובות השידור חי. כי בערב אני יכול לעשות שידור חי. יוטיוב אמרו לי שאני יכול לעשות שידור חי בערב. זה ייקח לי איזה עד הערב. בסדר, נתמודד. בסדר. טוב. זה המפלצת, מי שלא יודע. יש לה אין העיניים, איך היא יודעת לזוז? אבל אין לו עיניים, אין לו את הזה, האוזן. אני עומד עכשיו על הרצפה. איך נקרא לי? אני סתם לכתוב דברים כדי לא לאנגלית. לא. הצעתי את הדמות. אני אעשה לי מישהו סיני. שיער סיני הוא בין השערים הכי יפות. חייב אני לכתוב בעברית? הוא יכתוב בעברית. בוא נכתוב AI. בוא נכתוב GSD. נו, מה עוד? אני לא יכול להתחיל. אוקיי, התחלנו, סבבה. טוב, יש פה פס. אבל אני חייב לרכוש. אני לא רוצה אישור רכישה. לא אישור הרכישה. לא ללמוד. תבקשו מההורים. מה אני יכול לקבל פה? יש אנשים שלא מכירים את המשחק הזה, בדוק אתם לא מכירים אותו. משחק לא כזה מפחיד. בכמה אני?
אני אשקר, כי אני לא אוהב שרוצים את הפריטים שלי. אני לא אוהב את זה. אני לא אוהב את זה בכלל. טוב, בואו נתחיל. אם אתם לא שומעים אותי טוב, אז תגבירו את הווליום. טוב, בואו נתחיל. אני יכול גם לדבר פה. זה די טוב. אני יכול לדבר. אני מוכן. אמא של גמל. סתם לא באמת. אמא של גמל, אמא של גמל. גמל. הוא מושתק צ'אט. אני יכול לדבר פה, זה די טוב. אני יכול לעלות סרטון נראה לי בערב או בצהריים או לפנות בוקר. הוא לא מושתק. מיאו, מיאו, מיאו. מיאו, מיאו. הוא לא יודע שאני מזוהה, מה יש לו? טוב, זה אישה. מי שלא יודע, זאת אישה. היא אומרת שהיא בת 4. אף אחד לא רוצה להיות איתי. טוב, אבל אני אתעלם. נו, כמה זמן? מי זה? הוא שוב מרוסיה. רוסיה. אני מכיר את המדינה הזאת, לא? טוב, אפשר לדבר פה. זה מה שאני יודע. יש פה עוד. טוב, זה משחק די טוב, אני יכול לומר. אז אני אעשה לזה פרקים נראה לי, או שלא. אני לא אעשה לזה פרקים לדעתי. בואו נחכה שנהיה מוכנים כבר. אף אחד לא מוכן. נשארו עוד איזה 2 אנשים. נשארו עוד איזה... לא עשיתי לעשות לב. נו, למה? אני האימפוסטר. עשיתי עסקה. 75. אין לי מספיק. השתגעתי מספיק. נו, כמה זמן? טוב, אני אחכה פה עד הערב. למה? אני לא אתן לי בקשות חברים, אתם לא ישרו אותי אפילו. טוב, למה זה לוקח להם המון זמן להיות מוכנים? כל איזה 70 שניות. חכו אנשים, מביא מתן. מביא מתן. חכו אנשים. אוקיי, חזרתי אנשים. רציתי לחזור די מהר. תתלוננו אליי. מתלונן? זאת השאלה. כמה
כמה זמן? למה חייבים עוד 2 אנשים? מה הבעיה? למה? כולה איזה 700, וזה כולה... אפשר רק באנשים. לא יכול... אוי, אני אעזוב. טוב, אני אעזוב. איך עוזבים? הנה. יש פה מישהו. התחלנו. סוף. טוב, יש פה אנשים ממדינות אחרות. בדוק ישראלים לא ישחקו במשחק הזה, בדוק. הם לא ישחקו במשחק הזה. כמה זמן לוקח להתחיל? הנה, מסכינה. כמה זמן? תקראו, זה לוקח המון זמן. אני שונא שזה לוקח המון זמן. משחק כזה, רק פה אחרי מוקנש קרנץ, אולי אני רוצה לשחק בו, לא. אבל בסדר. אפילו שאני לא אשחק בו. אוקיי, בואו נתחיל. תסתכלו, יש לי המון ריבועים, אתם קולטים? כמה זמן לוקח להתחיל? איזה 30 שניות. הנה, התחלנו. כי לא היה לי אינטרנט. מה אני עושה? לא היה לי אינטרנט. שמעתם? יש אינטרנט חלק. איך זה יכול להיות? בלייז. פאץ'. לא שיחקתי אפילו. נכון עמוד ליד. אוקיי, רוסיה. אני חושב שהיא מדינה לא אוהבת אותנו. לא נראה לי אלה לא אוהב אותנו. נראה לי שהוא לא אוהב אותנו, בדוק הוא לא אוהב אותנו. מה עשי? אני התחלתי קצת לדבר. Есть комментарий тупой. הרבה משחק במשחק הזה? У него был красить всего лишь 60 миллионов. אבל שומעים אותו פעמיים, לעזאזל. שומעים אותו איזה פעמיים, תסתכלו. זוהר. ישראל. איזה שרקן, תסתכלו, הוא שורק. הוא אשתו איזה ערבי. ראיתם עכשיו מה הוא עשה?
הוא שרק. הוא מפריע ללקוחות. לקוחות צ'כי. מישהו כוסי אומר שקט. הוא אומר שקט? או שסתם. שקט. שקט. טוב, אין פה אחזי מעצבן. לא רציתי שהוא יעצבן לי את התחת. אבל רוסים וההוא לא מדברים. זה די מעצבן אותי. הוא רוצה שאני אדבר איתה? גמל. הוא רוצה להוסיף אותי לחברים, מי זה? הוא עליי וישראל? הוא מת אליי? אז הוא אוהב אותי. מישהו אוהב אותי, איזה כיף. מישהו אוהב אותי. מישהו אוהב אותי. הוא מרוסיה. רוסיה אוהבת אותי. אבל למה שבו אומרים רוסי בין ישראלי? אני חושב שהסרטון הזה ייקח לנו איזה 20 דקות. אף אחד לא מוכן. רגע, אני לוקח נייר. לקחתי, אוקיי. נו, למה הם לא מוכנים? אני אעזוב. בוא נראה. יש פה ילדים רוסים. הרוסי הזה נתן לי בקשה חרוץ, עובדה. אני חושב שהוא ילד. אני חושב שהוא ילד. אוקיי, ככה אני חושב. ג'ו. נראה לי הוא ילד. פשוט רק סתם מדבר. למה הם לא מוכנים? ישראל. מיאו. מישהו פלסטינה. איך אני עושה לו דיווח? פוגעני. איזה. זה קצת יעצבן אתכם, אבל אני ממליץ. וואו, כמה אנשים. יאללה, מתחילים. טוב, יש פה ילדים משחקים בזה, לא ידעתי. אבל אין פה המון ישראלים. זה בעיה.
נו, כמה זמן? אני אעשה ככה. הנה, התחלנו. חללללללה. לללה. איזה משחק הזה. טוב, זה היה פה סרטון די גרוף. יש פה המון פלסטינים, ואני לא אוהב את זה. הם שולטים על כל המשחקים. איך אני לוקח את זה? יש, לקחתי. אני אקח את זה. באמת. לא היה לי אינטרנט חלק. טוב, אני מקווה שנהנתם. תתעלמו מהברול סטארס. תגידו לי לבריאות. ואני רוצה צפיות. אני רוצה לייקים. ואני רוצה סאבים. אני רוצה רוסיה. זה, לא יודע, לדעתי די מעצבן. יש פה ילדים ערבים. אני לא רוצה. אני רוצה בפה. ג'וג'ו, אני לא... יש פה אנשים. אני לא טובה במשחק הזה. אני הולך מפה, ביי. אני הולך מפה. אני מקווה שלא כזה נהניתם. תשחקו במשחק הזה, כי אני רוצה לדבר איתכם. תשחקו. אני אשאיר לכם קישור למשחק. קישור.